אהלן חברים, כאן לומד ומנסה ללמד. היום אנחנו נלמד על מבנה נתונים תור בקצרה. בואו ניקח נגיד דוגמה ראשונה. יש לנו את החנות הזאתי, יש לנו את דני, אברהם, מייקל, סוף ורונית. יש פה בתור, זה אמצעי סדר, אז דני מקום ראשון, אחר כך אברהם שני, מייקל שלישי, סוף רביעית ורונית חמישית. רונית נמצאת בסוף התור ודני נמצא בראש התור. מה זה אומר? זה אומר שדני הולך להיכנס ראשון לתור, אחר כך אברהם, מייקל, סוף, רונית. נגיד דני עכשיו נכנס לחנות, מה הולך לקרות לשאר האנשים? אז אברהם עכשיו הולך להיכנס, הוא לא הולך להיכנס, הוא הולך להיות מקום ראשון בתור, הוא הולך להיות ראש התור. ומייקל, סוף ורונית הם לא בהכרח מתקדמים בתור, אבל התור קוטן, יש לנו פחות אנשים בתור, אז עכשיו יש לנו 4 אנשים, ופה היה לנו 5, אז יש פה ירידה של בן אדם אחד. רונית עדיין נמצאת בסוף התור, היא לא משתנה. עכשיו בוא נגיד אנחנו רוצים להוסיף מישהו לתור. אנחנו רוצים שעוד מישהו יחכה, עוד מישהו רוצה להיכנס לחנות. אז מה הולך לקרות? יש לנו נגיד את סמי, הוא עכשיו נכנס לחנות, והוא פשוט נמצא עכשיו בסוף התור. הוא האחרון בתור, ועכשיו יש לנו 5 אנשים בתור. יש לנו עוד מישהו שנמצא בתור, ואברהם עדיין נמצא בראש התור. אנחנו לא יודעים יותר מדי על קיומו של סמי, הוא נכנס לסוף התור מבלי שאנחנו נדע. אוקיי, זה סוף התור, זה תור בכללי, לא דבר יותר מדי מסובך. עכשיו בוא נסתכל על הוויז'ואל סטודיו, בוא נראה איך זה עובד בהנדסת תוכנה. אוקיי, יש לנו את, בוא נסתכל על התור. יש לנו את קלאס Q, אנחנו מגדירים שתי משתנים, הם first ו-last, הם מטיפוס node. עכשיו, בתור אנחנו מגדירים ששניהם שווים לנול. ויש לתור 4 פעולות. הפעולה הראשונה זה remove. מה remove עושה? היא מוציאה את הבחור הראשון מהתור. אז נגיד בוא נסתכל על הדוגמה הראשונה. היה לנו את דני, דני נכנס לחנות, אנחנו הוצאנו אותו. כולם התקדמו אחד, אברהם עכשיו בראש התור ואין לנו יותר את דני. דני יצא מהתור, אנחנו לא יכולים לגשת אליו יותר. זה מה שרמוב עושה. פעולה שנייה זה insert. insert זה להוסיף עוד מישהו לתור. אם אנחנו רוצים להוסיף עוד בן אדם לתור, אם אנחנו רוצים להוסיף נגיד פה עוד מישהו לתור, אנחנו נוסיף את סמי, וסמי לא יעקוף אף אחד, הוא ייכנס לסוף התור, הוא יחכה שכולם יסיימו ואז הוא ייכנס לחנות. זה insert, אנחנו מוסיפים עוד דבר לתור. פעולה t-head, אנחנו הולכים לבדוק מה הערך של מי שנמצא ראשון בתור. אז תחשבו שיש פה איזה קו, יש פה איזה בורדר, ואנחנו לא יכולים לדעת מה הקטע עם כל האחרים, כל מי שנמצא בתור. אנחנו יודעים רק על קיומו של אברהם. אנחנו יודעים שהערך של אברהם, בוא נגיד יש לכל אחד מהם גיל, 5, 6, 7, 8, 9, אז בוא נגיד שהגיל של אברהם זה 5, אז אנחנו יודעים שאברהם קם והגיל שלו 5. אנחנו לא יודעים כלום לגבי מייקל, לא יודעים כלום לגבי סוף, רונית או סמי. אנחנו יודעים רק על אברהם. והפעולה הזו פשוט תחזיר לנו מה הערך של אברהם, מה הגיל של אברהם. ופעולה is empty אומרת לנו האם התור ריק. אז פה יש לנו 5 אנשים בתור, אז זה אומר שהתור שלנו הוא false, הוא לא ריק. ויש לנו את הפעולה הזאת, גם פה התור לא ריק, יש לנו עדיין 4 אנשים בתור. אבל אם נגיד לא היו לנו אנשים בתור, זה היה האיבר ראשון והוא היה שווה לנול, אז כן, זה היה true, כי אין לנו אנשים בתור, התור ריק, זה true. זה 4 הפעולות העיקריות בתור. עכשיו בואו נלך לפרוגרם, בואו נסתכל דקה על זה. בואו נגיד אנחנו רוצים, יש לנו שאלה, הם רוצים שאנחנו נבנה עכשיו תור מארי שהם נותנים לנו. אז אנחנו יוצרים פעולה, build queue, מקבלים את הארי, יוצרים תור שהוא יוצרים פשוט תור גנרי, ואחר כך אנחנו עושים פעולת for, כל עוד i קטן מהארי, אנחנו מוסיפים לתור שלנו את הערך של הארי.
אז נגיד התור שלנו היה נול, לא היה בו כלום, עכשיו אנחנו מוסיפים לו 4. ממשיכים עם ה-4, אנחנו עוברים לאיבר השני, לאיבר הראשון כאילו, והאיבר הראשון הוא 2. מוסיפים עוד i, האיבר השלישי 73, והאיבר הרביעי 45. ואז יצרנו תור, ואחר כך אנחנו מחזירים את התור, הולכים לפעולת מיין. עכשיו אנחנו יוצרים עוד לולה, לולת y לפעם. כל עוד התור לא ריק, כלומר עדיין יש לנו איברים בתור, אנחנו הולכים לכתוב מה האיבר הראשון בתור, מה הערך של האיבר הראשון בתור, זה q.head, אז פה זה יהיה 4, ואז אנחנו הולכים להעיף את האיבר הראשון מהתור. אז האיבר הראשון פה הוא 4, אנחנו מעיפים אותו. אין כבר 4, עכשיו האיבר הראשון הוא 2. אנחנו ממשיכים, יש עוד איברים בתור? כן. אנחנו כותבים את 2, ומעיפים אותו, וכך הלאה, ואנחנו עושים את זה עד שנגמר לנו המספרים בתור. כפי שאתם רואים, ככה זה עובד, 4, 2, 73, 45. זה בעצם תור, אין פה יותר מדי מה לדעת, מבנה נתונים די פשוט, מוזמנים לתרגל שאלות ולהתעמק בחומר. אם אתם רוצים לשאול אותי שאלות, תכתבו פה בתגובות. מוזמנים לתת לייק וסאב אם נהניתם מהסרטון, ותודה רבה שצפיתם.